מעיין, סורי שאני מפריע לך עם הקפה, אבל במקרה ראיתי את הפוסט שלך על איחוד הלוואות למשכנתה, ורציתי באמת לשאול אותך, יש סוד שכולם מפספסים? כי וואלה, אני מרגיש שגם אני ומלא אנשים קוראים את התחת, יש עבודה, יש בית, אבל סוף כל חודש מרגישים מה זה חנוקים. זה הפלונטר של מעמד הביניים, על הנייר הכל נראה מצוין, אבל בפועל טובים בריביות של הלוואות קטנות, רכב, שיפוץ, אשראי, בסוף החודש אתם פשוט חיים על הקצה. הסוד הוא פשוט, איחוד הלוואות לתוך המשכנתה. בחזון משכנתאות אנחנו לוקחים את כל התשלומים החונקים האלה ומכניסים אותם לתוך המשכנתה, מקצצים אלפי שקלים מההחזר החודשי, תשלום אחד הגיוני ומתחילים לנשום. לא צריך פרוטקציות בבנק, צריך מישהו שיודע איך המערכת הזאת עובדת. רוצים לצאת מהלופ, תלחצו כאן למטה לשיחת ייעוץ, ועכשיו תן לי לסיים את הקפה.